تم سلام. اتغوي نغوي مصر تجيد شتيمي اكتر من داي لا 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 كلنا نغويم انت ده مازه خمسه عينين شو יואו! רוד, בלין! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יובה נברות! ראית את זה? תראה, שם עוד. הנה, תראה, תראה, תראה שם! מה זה? אמא, לדור, אמא. ג'ודאי זה, מה זה? זה סמלים. יואו! זה לא אמיתי. פיזדיאס. מה זה? ראית את זה? אימא, לא. מה זה?